אהלן חברים וחברות, תמיר מפיבונאצ'י טריידרס. קצת רוח וגשם היום פה בתאילנד קופנגן, אבל אנחנו מכינים את רשימת המניות לקנייה לשבוע הבא, אז תלחצו על הלייק, על הסאבסקרייב וישארו איתי עד סוף הסרטון. השבוע הרשימה מכינה 13 שמות, 13 מניות, A פלוס סטאפס. המניה הראשונה, DOCN, Digital Ocean Holdings. מה אנחנו רואים? קו מגמה, אנחנו בתוך תעלה עולה, מעל האזור הצהוב, מעל ביי סיגנל, מעל הקו הירוק. עכשיו כל מה שאנחנו צריכים זה לחכות להמשכיות מעל 40-70, ואז 43-45, והאזור של 50. לא לשכוח לבדוק מתי הארנינגס. במקרה שלנו כרגע, יש לנו פברואר 21 אחרי הצלצול. תמיד תבדקו כל הפוזיציות שאתם מחזיקים, מתי הארנינגס, מתי הדוחות מתפרסמים, כי אנחנו סוחרים, אנחנו לא מאמרים, ואם אנחנו סוחרים מקצועיים, אנחנו בוודאי ובוודאי לא נכנסים לפוזיציות פתוחות, ולא משנה מה סדר הפוזיציה, האם אנחנו ברווח, הפסד, אנחנו לא נכנסים לדוחות עם פוזיציות פתוחות, לפחות על דעתי. בסוף זה הכסף שלכם, תעשו מה שנראה לכם, אבל זו דעתי מניסיון שדוחות זה הימור. זה נטו הימור. BYND קיבלה איתות קנייה יום שישי האחרון. למה? כי פרצנו תעלה יורדת. אנחנו, BYND מנסה להיכנס לתוך האזור הצהוב. ברגע שאני אראה יום-יומיים סגירה בתוך האזור הצהוב, אני אתחיל לקחת לונג לאט-לאט, לא פול סייז פוזישן. פריצה שבועית מעל 8.14, אז אני אתחיל להוסיף ל-100% פוזיציה דוחות של BYND. כרגע, לפי מה שמופיע פה, יום חמישי 22 לפברואר, BYND על הכוונת. AI, יום שישי האחרון, פריצה יפה, 6%, פרצה מעל האזור הצהוב, סגרה מעל האזור הצהוב, סגרה מחוץ לתעלה יורדת. ואם אנחנו מורידים רק רגע את ה-FTI ורז'ן 5, הכלי המדהים הזה, אנחנו גם יכולים לראות דאבל בוטום, תחתית כפולה ברמה השבועית. תמיד תעשו זום אין, זום אאוט, ככה תוכלו לראות ותקבלו נקודת מבט טובה יותר ומושכלת יותר ונכונה ומדויקת יותר על תנועת מחיר. יש לנו את כל האזור הזה של 23-24, אזור שהיה התנגדות חזקה, עכשיו, החל מספטמבר, מחזיק תמיכה מאוד חזקה. אני אתחיל לאט לאט, פוזיציית לונג, בפריצה וסגירה מעל 29-70, מעל הגבוה של שבוע שעבר, ואז אנחנו כנראה נקבל את 32-38, ואחרי זה 45, ויש לנו גם את ה-FTI שנותן לנו הכל, בצורה מדויקת יותר ומהירה יותר. וכמו שאתם רואים, אפשר לדייק גם את הנושא של קווי מגמה. והנה הקווי מגמה שאנחנו עוקבים אחריהם. הקו האמצעי הזה, תמיכה, התנגדות. אנחנו עדיין נמצאים מתחת לסל סיגנל בשבועי. ביומי אנחנו קיבלנו איתות קנייה. כל מה שאנחנו צריכים זה המשכיות מעל 31. ואז הדאבל בוטום סנריו הזה יצא לפועל. MDB, MongoDB, נמצאת בתוך תעלה עולה, פרצה תעלה עולה ביום שישי האחרון. עכשיו כל מה שאנחנו צריכים זה המשכיות מעל 507, אנחנו נראה 547, ואת 600, כל מה שאנחנו צריכים זה בלחיצת כפתור אחת, ה-FTI ורז'ן 5. הכלי המדהים הזה בלחיצת כפתור אחת, מפרש לנו בצורה המדויקת ביותר, עד 85% דיוק, כן, עד 85% דיוק, בכל מסגרת זמן, כל מה שאתם רוצים לסחור, בין אם זה מניות, ספיי, קיו, תעודות צהל, ביטקוין, פורקס, שורט, לונג, דיי טרייד, סווינג טרייד, הכל, בלחיצת כפתור אחת, ה-FTI, ורז'ן 5, פשוט מתרגם לכם את שפת השוק, שפת השוק, תנועת מחיר, נרות, מונגו דיבי, long continuation, מה שנקרא המשכיות long מעל 505, snow תעלה עולה עדיין
בתוך תעלה עולה. אם אנחנו עדיין לא בלונג בסנואו, כל מה שאנחנו צריכים לעשות, זה שתי כיוונים לחכות. כיוון ראשון, לחכות אולי לאיזשהו פולבק, ש-222-223 יחזיק את תמיכה, יחד עם הטרנד ליין, עם קו המגמה האמצעי הזה, ואז לחפש את הקפיצה הבאה, מה שנקרא ה-next leg up, או המשכיות מעל 235, לכיוון 250, לכיוון הקו מגמה העליון הזה, שהחזיק לנו התנגדות, אבל התנגדות טובה. כן? יש דבר כזה, התנגדות טובה. קו מגמה יכול להיות התנגדות טובה. למה? כי הוא מראה לנו, כמו באצי, הוא מראה לנו התנגדות של שיאים עולים. וכשאנחנו רואים שיאים עולים, אנחנו רואים מגמה עולה. אצי, התחלנו לקחת, יום שישי האחרון לקחנו, התחלנו לקחת פוזיציה, המשכיות מעל ה-78-79 לכיוון 82, סגירה יומית מעל האזור הצהוב, ואנחנו נגדיל את הפוזיציה המנצחת. כן? אנחנו מגדילים פוזיציות מנצחות וסוגרים פוזיציות מפסידות. ברגע שאנחנו נלמד להגדיל פוזיציות מנצחות ולא לקחת את הכסף ולברוח, כי זה מה שמלמדים אותנו, לקחת את הכסף ולברוח, אנחנו צריכים ללמוד להגדיל פוזיציות מנצחות. אם יש לנו פוזיציה ואנחנו רוצים להיות רווחיים, כל מה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, זה מה אם? אם אני רוצה להיכנס ל-ALGM וכבר לקחתי, בגלל שה-FTI version 5 אמר לי להיכנס ללונג בפריצה של התעלה היורדת, אמר לי להיכנס ללונג בסגירה ופריצה מעל האזור הצהוב, ולקחתי כבר לונג, עכשיו אני צריך לשאול את עצמי, במידה ו-ALGM תפרוץ את 32, אם לא הייתי בפוזיציה עד עכשיו, האם הייתי נכנס לפוזיציה? אם התשובה היא חד משמעית כן, אז פשוט להוסיף לפוזיציה קיימת. אם יש לנו כבר פוזיציה מרוויחה, אם יש לנו פוזיציה מנצחת, תחשבו על זה, למה לא לשים בה עוד כסף? למה לחפש פוזיציות אחרות שאנחנו לא יודעים מה יקרה בהן? יש לנו כבר פוזיציה מנצחת. תסגרו פוזיציה אחרת שלא נותנת כלום או אפילו מפסידה, תיקחו את הכסף ותשימו בפוזיציה מנצחת. זה דברים שאנחנו עוברים עליהם בדיוק רב. אנחנו לומדים מה עושים בכל פוזיציה ופוזיציה. אנחנו לומדים לנהל פוזיציות מפסידות, אנחנו לומדים לנהל פוזיציות מרוויחות, ואנחנו לומדים לשחות את הלימון כמה שאפשר. VSEO, אגב, את כל זה אנחנו לומדים בקורס אחד על אחד, או בקבוצת למידה עם עוד אנשים, זה תמיד יותר נחמד, יותר כיף ללמוד ביחד. זה הדיסקורד שלנו למי שמעוניין, הדיסקורד של פיבונאצ'י טריידרס, באחריות. באחריות, אני אומר לכם את זה, זה השם שלי, וכמו שאתם יודעים, השם שלי חשוב לי יותר מכל דבר אחר, בין אם תצטרפו או לא, השם שלי חשוב לי יותר מהכל, אבל באחריות אני אומר לכם, יש פה מגוון מסלולים שפשוט תבחרו אחד. יש פה את האחד על אחד איתי, יש פה קבוצות למידה, יש פה את הקורס, אותו דבר, רק מוקלט. יש את הקורס המזורז, אגב, יום שני, 9:00 בבוקר, שעון ישראל, הקורס המזורז, 120 דקות איתי, בלייב, בזום, מספר המקומות מוגבל, אז תירשמו, 120 דקות, בהם אנחנו עוברים על כל האסטרטגיה שלי, מאלף עד תף, 120 דקות רצוף, שבסוף ה-120 דקות האלה, הבטחה שלי, אתם תדעו לנתח נרות, אתם תדעו לנתח קווי מגמה, אתם תדעו לזהות תמיכות והתנגדויות, כמו סוחרים מקצועיים, אתם תלמדו לזהות היפוכי מגמה בהתחלה של ההיפוך, ולא אחרי 15%, 20%, 30%, אנחנו נלמד לעומק רמות פיבונאצ'י, איך פיבונאצ'י עוזר לנו לזהות לאן מחיר ילך מכאן ואילך, בדיוק רב מאוד, וכמובן אנחנו נדע ונלמד לנהל סיכונים, נסחור חכם, נצמצם סיכונים, כל הכלים החיוניים האלה, וחודש חינם, כן כן, חודש חינם כמנויי גולד, שנותן לנו גישה לכל ערוצי הדיסקורד,
חודש, מנוי חודשי בגולד, לבד עולה $59, אז יירשמו, זה הלינק, יש לנו כבר נרשמים, 9:00 שון ישראל, יום שני, שעתיים, שאתם לא תצטערו עליהם, להפך, אתם תרצו עוד ועוד ועוד, באחריות, אולטה ביוטי, ULTA, זה הטיקר, אנחנו נמצאים בתוך מגמה עולה, מעל בי סיגנל, מעל הקו הירוק, מעל האזור הצהוב, וזה כל היופי ב-FTI ורז'ן 5, הוא פשוט עוזר לנו לקרוא ומתרגם לנו את שפת השוק. לונג, מעל 524 מכיוון 540 ו-560, או אפשר לחכות, אם אנחנו לא נראה פריצה שני שלישי, כנראה שאנחנו נראה איזשהו סוג של פולבק לכיוון 511, אפילו לכיוון 500, בדיקה מחודשת של האזור הצהוב כאזור תמיכה, ואז המשכיות כלפי מעלה, ADSK. תראו איזה מגמת עלייה יפה, נמצא מעל האזור הצהוב, האזור הצהוב הזה שימש כאזור תמיכה חזק מאוד במהלך ינואר, חמישי שישי האחרון, השברים נכנסו שוב לפעולה, עכשיו הריסק מנג'מנט שלנו עומד על 261, אנחנו לא צריכים לחשוב, לא צריכים לשבור את הראש יותר מדי, לא צריכים לשאול אף אחד על גבי המרשתת, איפה שמים את הסטופ? כל מה שאנחנו צריכים זה את ה-FTI ורז'ן 5. הוא אומר לנו, איפה לשים את הסטופ? כרגע, ב-261. כמובן שזה מתעדכן אוטומטי עם כל סגירה של נר, בכל טיימפריים, בין אם אנחנו סוחרים ביומי, בשבועי, בחמש דקות, לונג או שורט, הכל מתעדכן אוטומטי, חברים וחברות. PATH, UiPath, מגמה עולה. יום שישי האחרון קיבלנו ביי סיגנל, יום חמישי כבר קיבלנו ביי סיגנל, כי הוא נכנס לתוך האזור הצהוב, אז הוא הכין אותנו ללונג, יום שישי, פריצה מעל האזור הצהוב, עכשיו כל מה שאנחנו צריכים זה לחכות להמשכיות, מעל 27, ואז כל מה שאנחנו צריכים זה לשאול את ה-FTI, מה אם PATH באמת תפרוץ את 27, לאן מכאן? אז יש לנו את 28.5 ו-30.40, ולא לשכוח תמיד להסתכל מתי הדוחות של הפוזיציות שאנחנו מחזיקים. CLH, אם נסתכל רגע בשבועי, תמיד לעשות זום אין, זום אאוט, CLH בשבועי נמצאת במגמת עלייה מאוד מאוד יפה, אבל אם אנחנו מסתכלים על הזום אין, החל מספטמבר יש לנו די תנועה צידית, אבל כל האזור הזה שומר על אזור תמיכה מאוד מאוד חזק, ולכן כל מה שאנחנו צריכים זה המשכיות, יום יומיים, מעל 60, מעל האזור הצהוב הזה, ואז אנחנו יכולים להתחיל לקחת לונג, דוחות, של CLH, יש עוד זמן, 7 למרץ, יש לנו עוד זמן, יום יומיים מעל 60, אנחנו נתחיל לקחת פוזיציית לונג, אני אומר אנחנו, זה כולם ביחד, הפיבונאצ'י טריידרס, בדיסקורד, כמובן מי שרוצה, אנחנו נותנים כמובן את ההתראות מראש, לא בדיעבד, כך שאנחנו יכולים להיות מוכנים עם האצבע על העכבר, המניה 13, המניה 13, במספר PEN, פניומברה, מה היא עושה? אין לי מושג, זה לא כל כך מעניין מה החברה עושה, מה שמעניין אותי זה מה המחיר אומר. נכון לכרגע אנחנו בתוך תעלה עולה, קיבלנו ביי סיגנל יום שישי האחרון, כי האזור הצהוב מחזיק יפה מאוד, תמיכה. אנחנו רוצים לראות פריצה מעל 284 ואז אנחנו נמשיך כלפי מעלה, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט לעקוב אחרי FTI ורז'ן 5, תחשבו על FTI ורז'ן 5, כווייז שלנו, לאן מחיר ילך מפה, בדיוק של עד 85%, לדעתי גם הווייז לא מדייק בדיוק של עד 85%, פשוט לעקוב אחרי מה שה-FTI אומר לנו, לא צריך בעינם עצומות, כמובן צריכים איזושהי אסטרטגיית בסיס, אם אין לנו שום ידע מוקדם במסחר, אז ה-FTI ורז'ן 5 הוא לא בשבילנו, אבל אם יש לנו איזשהו בסיס, כלשהו במסחר, ואנחנו רוצים כלי שיתרגם לנו בצורה המדויקת ביותר את תנועת המחיר העתידית, ולא מה שהיה בדיעבד, אלא אנחנו רוצים מה יקרה בעתיד,
בצורה המדויקת ביותר, יש לנו את ה-FTI version 5, כל הלינקים בתיאור של הסרטון הזה, ובתגובה הראשונה. תודה רבה שצפיתם בסרטון. אם נהנתם, אתם יודעים מה לעשות, ללחוץ על הלייק, על הסאבסקרייב, ולא לשכוח להעביר את הפעמון להכל, כי אנחנו עולים ללייב כל יום 8:30 בבוקר שעון ניו יורק, מתכוננים ליום המסחר הבא. עד אז, שימרו על עצמכם.